שהמנצחת בו תארח את משחק הליגה ביום ראשון. ואחרי תקופה די ארוכה, טל בורשטיין חזר לחמישייה, פיני גרשון צריך אותו בכושר לפיינל פור, ובפתיחה הוא הראה שתי פעולות יפות מאוד עם שיתוף פעולה עם אנטוני פארקר. מכבי כבר הובילה בשש עד שרוג'ר מייסון חימם את הידית. גם אוסטין עשה מהלכי פוסט-אפ יפים, ורק נקודה למכבי אחרי 10 דקות. וזה אולי המהלך שסימל את הרבע הראשון, מלחמה אמיתית על הפרקט, כולם מזנקים, אף אחד לא מוותר. בפתיחת הרבע השני, שלשה של ג'נקינס העלתה את ירושלים ליתרון 4. מכבי הגיבה בצד השני, מהלך של 4 נקודות, הוצאת דרק שרפ. יד אחר כך שלשה של בורשטיין, שהמשיך לצבור ביטחון. גם לבויצ'יץ' הייתה מחצית טובה, ומכבי פתחה פער של 8. ואז הגיע המהלך הבא, ג'נקינס דרך על פארקר, עיקם את הקרסול, למרות הכאבים הוא המשיך לשחק עד המחצית, אבל לא יותר מזה. מכה לירושלים, ובהפסקה 6 למכבי. בלי ג'נקינס, המשחק של ירושלים היה כולו על הכתפיים של מאיר טפירו, מכבי ניצלה את זה מיד בפתיחת המחצית השנייה, וברכה ליתרון דו ספרתי. טפירו היה יותר עצבני ממרוכז והיה עסוק במריבות עם בסטון. אולי העצבים עבדו, כי בצד השני, כשבסטון ספג את העבירה הרביעית, הוא הלך לשופט. מעשה שהוביל לפאול טכני, ואז גם למוני פנן הפיוזים התחילו להישרף. בסטון בחוץ עם 5 עבירות. הפועל רצו לעצור את המומנטום של מכבי וזה עבד. סלי עם 7 נקודות בסוף הרבע השלישי צימק ל-8 הפרש בלבד. 61-53 למכבי. בפתיחת הרבע האחרון סליי קיבל את העבירה החמישית שלו והגיב בעצבים, זה עלה לו כמובן בטכנית, הפנים על הספסל כמו שראיתם אמרו הכל. מכבי מבחינתה עשתה את שלה ובכל פעם שהייתה צריכה נקודות היה לה מי שיעשה אותן. בערב אלה היו פארקר, בורשטיין וויצ'יץ' שהובילו אותה לניצחון שלישי העונה על הפועל ירושלים 83-71.